שלום לכולם, אני אודליה כהן, קוסמטיקאית פארה-רפואית מנתניה, והיום אני אדבר איתכם על עניין מאוד חשוב. למה לבעלות עור שמן או עם נטייה לאקנה להגיע לקוסמטיקאית להתאים מוצרים, כך שקיימות בעיות עור שנוצרות כתוצאה משימוש לקוי, לא מתאים, חומרים שלא מתאימים לסוג העור, והם בעצם יוצרים איזשהו גירוי שמוביל לבעיה בעור, וזה כמו גלגל שלא יודעים איך לצאת ממנו. למשל, יש מושג שנקרא אקנה קוסמטיקה, שהוא בעצם כמו אקנה בצורה דלקתית קלה מאוד, כמו מין פריחה, שהוא בעצם כתוצאה משימוש במוצרים שהם לא מתאימים לסוג העור. הרבה פעמים קורה שמישהי ניגשת לחנות ומוכרנית נחמדה מציעה לה קרם בגלל שיש לה כמה פיצונים, עור שמן. המוצרים שם הם לא טבעיים, יש חומרים סינתטיים, חומרים שהם גורמים לאלרגיות, חומרי צבע, ביסום, שימור, והם אולי מייבשים את העור השמן, מטפלים, לכאורה נראה שהמצב נראה יותר טוב, וזה בעצם מגרה את העור כי מייבש אותו, אז העור מתגונן ומייצר יותר שומן, ואז מכאן הדרך להחמרת הפיצונים לאקנה, ואפילו אקנה דלקתית קלה מאוד, וכל זה מחוסר ידע, ואז כבר לא יודעים מה לעשות, וקשה מאוד לעצור את הגלגל. לכן חשוב מאוד, גם עם העור שמן כמה פיצונים, לגשת לקוסמטיקאית, לא לדעת לבד, לגשת לאבחון, קודם כל אבחון. והכי חשוב זה האבחון המדויק והתאמה אישית של מוצר. אם אהבתם את הטיפ שלי, אתם מוזמנים לסמן לייק ולהצטרף אליי לדף האוהדים. אשמח לראות אתכם. המשך יום מקסים.